עובדי 012 סמייל, אחים שלי, מה שלומכם? טוב לשמוע. כידוע לכם, בימים אלה 012 סמייל משיקה את האינטרנט הכי מהיר במדינה, אינטרנט של 100 מגה. אז לרגל ההשקה החגיגית, אנחנו יוצאים במבצע חגיגי, וכתבתי שיר חגיגי. חשבתי שזה יהיה נחמד אם אתה תקריא אותו. זה פה. אני רואה בתלת מימד. אצלנו בחצי היום, כשהמוקד פתוח, הייתי מקבל שיחה מלקוח של חברה מתחרה, הוא מעביר אותו בטוח. כולם אומרים איזה מבצע בכל המהירויות, נותנים בחצי מחיר לשנה שלמה, כל הכבוד. כולם היו יודעים אז טוב מאוד, למי יש יותר כבוד. נו, איך? זה קצת בוסר, זה לא... קח את זה. טוב, אז אולי כדאי שנעבור לסרטון שהכנו בנושא. כן, כדאי. הלו? מה דימונה? יורם? דוקטור יורם. קיציס, אתה ידעת שהאינטרנט עשוי מחלקיקים? חלקיקים? איך בכלל הגעת הנה? ואת החלקיקים האלה אנחנו מאיצים כאן במהירויות של קדמגס לס וגאס. מה? לדינו. ברור. תגיד שלום למאיץ האינטרנט של 012 סמייל. אתה רואה פה אינטרנט של 100 מגה. אינטרנט עם כבוד. 100 מגה בן אדם? אבל מה לך ולזה? חיפשו גאון. לרגל השקת אינטרנט במהירות 100 מגה עוברים ל-012 סמייל ומקבלים אינטרנט בחצי מחיר לשנה שלמה בכל המהירויות שבמבצע בהתחייבות ל-18 חודשים. כוכבית 2012. 012 סמייל. קיבל לי לדבר.